אנחנו ברחוב ישראליס, שצמוד לפרישמן, צמוד לדיזינגוף, בדרך לביתור של אברהם חלפי, ממש מרכז תל אביב, טיפה בתוך הצפון הישן, ממש טיפה של תל אביב. בתי באוהאוס, שאנחנו אומרים בטעות, אלא יותר סגנון הבינלאומי, מה שאתם רואים פה, קווים ישרים, הבלקון יכול להיות מבנה גם מעוגל, פה זה בית, שגרירות רומניה, שופץ יפה, וכאן הבית של אברהם חלפי ישראליס 10. בית הזה גם חמוד לאללה, סגנון בינלאומי, לא נגעו הרבה, אבל היה איזה שימור קל. ועוד ועוד ועוד. הלו. כאן.